רגע. עירוני? כן. תל אביב, כן. המתחדשת והישנה. כן. אבא, לא. אבא, אני קורא למעלית. זה מעלית? כן. אוקיי, עכשיו יורדים לאפס, נכון? אוקיי. אוקיי, אבא, כנס. רגע, אבא, סגור. אתה יודע, זה מעלית בשביל להביא דברים. כן, אני יודע, זו מעלית ישנה, אני יודע. לא רק ישנה, זה למסע. כן, אני יודע. Okay.